האוכל בישראל מיוחד מאוד, ואפשר למצוא מסעדות עם אוכל מכל מדינות בעולם. מארצות הברית עד רוסיה, ואפילו מסין ויפן. האוכל הישראלי הוא תערובת מהרבה מדינות במזרח התיכון ובמזרח אירופה, בגלל הרקע של אזרחים ומשפחות שלהם שבאו לארץ אחרי השואה. יש כמה דברים מאוד פופולריים בישראל שאפשר לקנות בכל מקום בארץ, כמו פלאפל וחומוס. יש ויכוח על איזו מסעדה מוכרת את הפלאפל או החומוס הכי טעים, ולדעתי החומוס הכי טוב בא מאבו גוש. והפלאפל ממסעדה בשם מושיקו במרכז העיר של ירושלים. אין מצב שתבקר בישראל ולא תראה שווארמה בכל פינת רחוב. וגם אי אפשר להיות בתל אביב ולא לשתות מיץ טרי שנמכר מדוכנים רבים לאורך הרחובות. בתרבות הישראלית בכל ארוחה מקובל לאכול סלט, והסלט הכי פופולרי בארץ נקרא סלט ערבי או סלט ישראלי. זה בעצם סלט עגבניות מלפפונים ובצל קצוצה. ילדים בישראל ובעצם גם המבוגרים שותים שתייה מיוחדת. קוראים לזה שוקו בשקית, ובצהריים הילדים שותים שוקו ואוכלים לחמניה. יש גם קינוחים מיוחדים מפורסמים בארץ כמו בקלאווה וחלבה, אבל אני ממליצה על הקינוחים שבאים ממאפיות ערביות, במיוחד בעיר העתיקה בירושלים כמו כנאפה. בזמן חנוכה אפשר לקנות סופגניות חמות ומתוקות בכל מאפייה בארץ, והסופגניות הכי טעימות וגם זולות ביותר נמצאות במאפיות בקצה שוק מחנה יהודה. בישראל יש פחות אוכל מהיר וג'אנק פוד כמו שיש בארצות הברית, בגלל שאנשים שם יותר מודעים לבריאותם. רוב האנשים קונים אוכל בשווקים, איפה האוכל יותר טרי ובריא, וגם בסופר. בקיבוצים בצפון מגדלים עצי פרי וירקות ומכינים יין כשר ויקבים. אי אפשר לטייל בישראל ולא לאכול מלא דברים טעים. אז בביקור הבא תטעמו את כל מה שיש שם ותהנו מכל בי.